רגע, אוקיי. אז להגיד עכשיו? אז סיפרתי לה סיפור על אבא שלך. כן. שאימא שלי הייתה בת 40 וחשבו שיש לה גידול והתברר שהיא בהיריון. לא, אז חשבו שיש לה גידול, שלחו אותה לבית חולים, לחיפה, לבדיקה להוציא גידול, אז היה הריון והוא נולד בחיפה, ואחרי כן אני ילדה בת 15, נסעתי ברכבת מעפולה להביא אותה. כן. אז אני אחזתי את התינוק, היא ישבה ברכבת, וחשבו שזה שלי, כי אני בת 15 נראיתי כמו עוד 17. זה סיפור. כן, נכון. אז תודה רבה. תודה רבה לסיפור. כן. דמי? לי יש גם סיפור. כשרק התחלתי להיות חברה של ישראל, באתי לבית של נעמי ויצחק, ויצחק היה שם, אז הוא אומר, מה? בואי איתי, תעזבי אותו. אז אמרתי, איזה משפחה נפלתי, מה זה, צריך לברוח מפה מהר. אז בסדר, תמשיך להיות צעיר בנפשך, ואתה תמיד תהיה הכי קטן והכי צעיר. הוא תמיד יישאר אח שלי. הקטן, ושיהיה לך מזל טוב והרבה נחת. תודה רבה. יצחק? עכשיו אני מציע להם לשחק. כן. בוא, אתה רוצה לשבת פה? תודה. אתה יכול לשבת. אם אתה יכול להגיד משהו לאבא על היום הולדת שלו? סליחה. ראשית כל הוא לא נראה שהוא כבר בן 75, הוא נראה כמו אחד צעיר, ילד צעיר, מתנהג גם כמו ילד צעיר תמיד. כן, זה נכון. אז ככה שקשה לדעת שהוא עובד כל כך מבוגר. אני זוכר את אבא שלך, את יצחק, כשהוא היה עוד ככה באמת ילד. היה בא אלינו לבקר אותנו, ואנחנו היינו באים לבקר איתו עם ההורים בטבריה, ומאחלים לו שיהנה מהמשפחה, מכולם, מהנכדות שלו ומהכלה החדשה שלו, וימשיך ליהנות ולהיות צעיר לנצח. תודה רבה. רוצה בבקשה להגיד משהו? עוד לא. לא. היא רוצה, את לא יודעת הכל. חווה? רגע, צביקה? אתה רוצה להגיד משהו? למי, ליצחק או לך? ליצחק. אז ככה אני אגיד ליצחק. דבר ראשון שהוא זכה להולדת משותף עם הבן שלו, וזה נחמד מאוד. תודה. יצחק הוא הצעיר בחבורה, הוא תמיד צעיר, תמיד נחמד, תמיד נראה טוב, שיהיה לו נחת, שיהיה לך, ליצחק, נחת, אושר, הצלחה, בריאות, שנחגוג הרבה ביחד, שנהנה, תמשיך להיות הצעיר בחבורה, ושנחגוג ונחגוג ונחגוג, בהצלחה רבה. תודה רבה. אז מה אני אגיד ליצחק? שהוא תמיד נשאר הדוד הצעיר תמיד, הצעיר התמידי. ככה אני זוכר אותו וככה אני אזכור. אתה יודע שאני בא הנה, הגיל זה רק עניין כרונולוגי, אין בזה שום דבר מעבר לזה. אז רק מזל טוב, לך ולאושר. תודה רבה. חווה? מזל טוב ליצחק. יצחק, מזל טוב, אתה נראה בן 40, אבל חוגגים איתך, שתמשיך להיות נמרץ וצעיר, אוהבים אותך. חווה, צביקה, בילדות. הרוב מצד שמאל. משהו לאבא? נגיד משהו לאבא? עד 120, אם הוא יוצא קצת יותר אין בעיה, כמו 75. לילד יצחק שלו. תודה רבה. אני מאחל לו עד כ-120, 120, יותר טוב. כן. באושר ובנחת. תודה.
משהו לאבא בבקשה? שימשיך לצחוק כל הזמן. כמו שמו? יצחק, כן? יצחק כל הזמן. כן, ושאנחנו אוהבים אותו ואנחנו שמחים שאנחנו עברנו לתל אביב. עכשיו אנחנו נפגשים יותר ומדברים יותר. ושיהיה בריא ושיהיה לו הרבה נחת וגם נכדים מאושר. כן, תודה רבה. שמות יש. אלי? תגיד משהו לאבא בבקשה? להגיד משהו לאבא? כן, על הצילום. כן, שיצליח בכל דרכיו לעתיד ושיחיה הרבה זמן תודה. ושיהיה בריא. כן, זה גם נכון. שיר? Something for the old man? מזל טוב, עד 120, להמשיך לצחוק, לעשות חיים, ופוטר הוא בעל הבסט. דניאלה, בוא שנייה. כן. תגיד משהו לאבא על הצילום. אני מקווה שהפתעת ונמשיך הלאה בחגיגות. תודה רבה. וזה רק נשאר אותי. יום הולדת שמח, אבא, אתה בן 75, יש לך עוד 45 שנים. אני מקווה שזה יהיה חיים של אושר ואושר. להתראות, ביי.